ברוכים הבאים למסלול בדיקות תוכנה QA, מבוא כללי. במבוא הזה נענה על כל השאלות שיכולות לצוץ בנושא מסלול בדיקות התוכנה. קצת עליי, שמי חגי טרגרמן, אתם יכולים להשיג אותי בכתובת חגי.טרגרמן@gmail.com. אני אשמח לענות על כל שאלה שתעלה במהלך הקורס. יש לי למעלה מ-10 שנות ניסיון בהדרכה טכנית של קבוצות רבות בנושא בדיקות התוכנה. יש לי למעלה מ-10 שנות ניסיון כמומחה של פיתוח כלי אוטומציה בבדיקות. ויש לי למעלה מ-15 שנות ניסיון בעולם ההייטק. כלומר, יש לי ניסיון רב איך עובד העולם הזה, איך עובדת התעשייה הזאת, ואיך נראה מחזור חיי פיתוח תוכנה מבפנים. אני אשמח לתת מהניסיון שלי ולהעביר אותו אליכם על מנת לסייע לכם להיכנס לתחום הזה של בדיקות תוכנה בתעשיית ההייטק. במסלול, מבוא לבדיקות תוכנה, נתייחס לשאלות הבאות. למה ללמוד את התחום של בדיקות תוכנה? מהן הדרישות מבודק תוכנה? מה הכישורים הנדרשים כדי להתקבל לעבודה כבודק תוכנה? איך מומלץ להיכנס לתחום ולהתחיל לצבור ניסיון? תנאי העבודה כבודק תוכנה? מהם התפקידים בתוך צוות הבדיקות? איך עושים קריירה בבדיקות תוכנה? מהם מושגי היסוד בעולם הבדיקות שאנחנו חייבים לדעת? מהם כלי הבדיקה שאנחנו צריכים להכיר? מהן הטכנולוגיות שאנחנו צריכים להכיר? איך בדיקות תוכנה משתלבת במחזור חיי פיתוח תוכנה? איך לחפש עבודה ולצבור ניסיון כבודק תוכנה? מהו השכר הממוצע בתחום למתחילים בתחום הבדיקות? איך להתכונן לרעיון עבודה ולצבור ניסיון?